There's so much to be found. We can't find paradise. All we have שלום. שלום. מה נשמע? אתה גוקו? גוקו? בואו, תעשו. אדיר. אדיר, כן. זה של איחור. שעה איחור, never win. We will fight for love and glory. We will live to tell the story. אז אבי מאיר, כן. איך זה היה לדבר סדרה, רק סדרה אחת שהיא דרגון בול, ומדוע הפסקת עם הדיבור? אז ככה, קודם כל לא עשית תחקיר טוב. דיברתי עוד כמה סדרות. שאתה לא יודע עליהם. אני לא זוכר את השמות, משהו סדרה בשם החיים. הייתי איזשהו חיידק בתוך הגוף. במקום כזה, דק. ועוד סדרה אחת, משהו עם מחשבים, אני לא זוכר כרגע, גם שרתי את השיר של הפתיחה. יש כמה סדרות, אבל דרגון בול זי, אחת זה היה הסדרה הכי ארוכה, כמה שנים, לא יודע, אתה בטח יודע יותר, 3 שנים בערך, משהו כזה, אולי יותר אפילו. זה היה עבודה יומיומית, פשוט 2-3 בשבוע, קבענו הקלטות, ישבנו כמה שעות והקלטנו. לעוף, מתפשט בכל הגוף. איך נכנסת לכל העניין של הדיבור? מה משך אותך בזה? מה משך אותי בדיבור? בכל זאת עבודה, פרנסה. הייתי שחקן, כמו שאתה יודע, ושחקנים עושים כל מה שהם מציעים להם. כמעט. עשיתי כמה סדרות בדיבור, לא באופן רציף, ככה פעם בשנה או שנתיים עשיתי איזושהי סדרה, ומאוד אהבתי את זה. מאוד אהבתי, תראה, הקול שלי לא בנוי לגמרי להיות מדבר של 1,000,001 קולות, אבל יש לי קול שמתאים כנראה לכמה דמויות ספציפיות, כמו גוקו. ודווקא לסדרה הזאת, סם גוקו, ודרגון בול זי, הגעתי דרך ידידה שהיא הייתה הדמוית של הסדרה. קראו לה אורל קטן, הייתה דמוית. והאודישנים, היו אודישנים וביקשו לבוא ממש מוכנים לאודישנים, אודישנים מאוד רציניים, כי מי שעושה את הסדרה בחוץ לארץ ביקש לראות את זה, ולא צריך לאשר את זה. אז באתי ודיברתי חלק מהדברים, וקיבלו את זה מאוד מהר. ממש השאירו את זה מאוד מהר, ונכון, מאוד אהבתי את הסדרה הזאת. מאוד אהבתי את הדמות הזאת במשל. נפגוש בסכנות להיפחד, בואו יחד נצעד אל החלל. איך זה הרגיש לדבר סדרה לאורך טווח כל כך ארוך? תראה מה שקורה בסדרה כזאת, שאתה מקליט לאורך כל כך ארוך, 3-4 שנים, לאורך זמן כל כך ארוך, אז אתה מתחבר לדמות. אתה ממש מתחבר לדמות. כמה שאני זוכר ככה, סן גוקו, הדמות הזאת, התחברתי לה מאוד. למה? בתקופה ההיא גם התחלתי לחזור בתשובה. ממש לפני 15-16 שנים, משהו כזה. אז הייתי בשנים הראשונות שלי של החזרה בתשובה. ושמתי לב שבסדרה הזו, במיוחד בדמות הזאת של סן גוקו, יש שם גם האב הרוחני שלו וזה, אז יש שם משהו שהוא די רוחני. אמרתי לעצמי שמי שכתב את הסדרה הזאת, או שהוא יהודי, או שהוא מושפע מרוחניות מאוד, או שהוא למד משהו מהעולם הזה, אתה יודע, איזשהו מורה רוחני או משהו כזה. כי יש שם כל מיני מפגשים בעולמות אחרים, אתם זוכרים? כל מיני מפגשים בעולמות אחרים שהם עולמות מקבילים, שהם נפגשים ביניהם ונלחמים בכוחות רוחניים מאוד גדולים. היה כאילו עולמות מקבילים, למטה ולמעלה, שזה די ככה בעולם. מי שעוזר בתשובה ולומד את העולם הקבלה, יש עולם שהוא פה למטה ויש עולמות שהם למעלה שהם מקבילים לעולם הזה. מה שקורה פה גם קורה שם באותה צורה.
רק ברוחניות. וזה מאוד משך אותי, למרות שלא הבנתי בזה אז, גם היום אני לא כך מבין בזה. אבל זה מאוד משך אותי, העניין הזה שיש פה משהו הוא לא רק, אתה יודע, מצויר ומצועצע ומלחמות בין שני אנשים וחזק והחלש. יש שם, לפי דעתי, אני ראיתי שם דברים די עמוקים. את העולם אופף את כוחותיי קדימה. מה אתה חושב על הסדרה באופן כללי ממה שאתה זוכר עליה? לא צריך לשאול אתכם, אתם בטח זוכרים יותר טוב. אני עזבתי את זה לפני 14-15 שנה, לא יודע כמה. אתם חיים את זה. מה אני זוכר מהסדרה? האמת שאני זוכר. כשהיינו מגיעים להקליט, אחד, זאת אומרת לא כולם בבת אחד. זאת אומרת, הייתי יושב 3 שעות באולפן עם הבמאית והטכנאי, והיינו מקליטים. עכשיו, כשאתה רואה את הסדרה, אתה רואה את הפרק מההתחלה עד הסוף, נכון? נכון. אז אתה רואה את כל הסיפור. אנחנו לא ראינו את כל הסיפור, אנחנו ראינו רק את הדמות שלי, ואז נגמר הקטע שלי, הרפליקות, ואז הריצו את כל הקטעים של האחרים שאני לא אראה, בשביל להעביר את הזמן מהר, ואז יש עוד קטעים שלי, ואז ראיתי את המסוד. לא ידעתי את כל הסיפור. די הייתי צריך לנחש מה הסיפור. אבל ככה באופן כללי, בגלל שאתה דמות ראשית, אז הופעת בהרבה סצנות. כן, הייתי בהרבה סצנות. בגלל שזה דמות די ראשית, סן גוקו. אז היו הרבה רפליקות, כמעט בכל הפרקים הופעתי די הרבה. הבמאית, אורלי קטה, אני מריחה אותך כל כך טוב שאתה מרגיש שאתה בתוך העניין תמיד. יש שם מליסטים. אתם מכירים את אורלי קטה? כן. שם מדהימה. האם הזדהית עם הדמות של גוקו, ומה לדעתך המאפיינים המשותפים ביניכם? חלוד דמים? זה כיף. זה גוקו או וג'יטה? מי זה? זה נהיה לי וג'יטו. אז זה ציור של הבן שלי שהיה משוגע עליו. הוא היה אז בגיל 5, ככה, אני מצטער כל היום את הדמות שלי. תראה, כל אחד אני חושב היה מזדהה עם דמות כזאת, סן גוקו הוא הטוב. יש כאלה שמזדהים עם הרע בדרך כלל, אבל רובנו מזדהים עם הטוב. סן גוקו רוצה להציל את כל העולם. האמת שגם אני רוצה להציל את כל העולם. יש לי חלומות כאלה שאני יושב באיזה אוטובוס ויש איזה מחבל ואני מציל את כולם. יש לך חלומות כאלה? יש גם. להיות הגיבור. סן גוקו זה חלום כולנו רוצים להיות סופרמן כזה, סן גוקו. וסן גוקו, האמת, כמה שהוא מצויר ומצועצע וצורח וזה, הוא עמוק יותר מסופרמן אפילו. יש בו משהו עמוק, הוא מאוד רגיש, מאוד אכפת לו מהאנשים, חברים טובים, הוא שומר אמונים לחברים. זה אני חושב דבר שאני מקווה שזה משותף לי ולא. מאוד הזדהיתי איתו בקטעים האלה שהוא... יש קטעים שהוא ממש בחז. פריס, אתה רוצה להחריב את העולם? בדיבור! אחר כך נעשה כמובן. יש מישהו שלא מזדהה עם הדמות הזאת של להיות הגיבור, של להציל את העולם, בעולם הזה, בעולם הבא. כן, התחברתי לו. Shining hidden somewhere in a field, luminous and blinding with your desires revealed. היה קטע שריגש אותך במיוחד, או אולי קטע שהיה לך כיף לדבר? כן, זה היה מזמן, אני לא זוכר כל כך, אבל תוך כדי אני נזכר שבדיוק באותה תקופה, הבן שלי היה ככה בן 5, ככה, ובדיוק כשנכנס גואן צ'אן, הבן שלי בסדרה, לפרקים, אז כל פעם שהייתי מדבר על גואן צ'אן, הייתי חושב על הבן שלי. אז זה היה מאוד מרגש אותי לדבר לגואן צ'אן. כל פעם שהייתי אומר, גואן! הייתי רואה את הבן שלי בעצם. והיו קטעים
גואן, אני לא זוכר בדיוק, אולי הוא הלך לאיבוד או משהו כזה, או בקטעים שהוא נלחם במישהו ופחדתי עליו, היו קטעים מרגשים, אני לא זוכר, אולי משהו בתוך איזה מערה שם, בתוך איזה מנהרה, שהיה איזשהו פחד שיקרה לו משהו. גואן, היה קטעים, אתה זוכר משהו כזה של ביני לבינו, איך שמחזיקים את הידיים, אחד הציל את השני, לא יודע בדיוק. זה היה קטע שמאוד ריגש אותי, כי זה גם היה... בכלל, אני מתחבר לכל דמות דרך מה שקורה לי בחיים. זאת אומרת, לבן שלי בסדרה, אז תמיד חשבתי על הבן שלי. אם היה משהו עם הורים או משהו, אז תמיד חשבתי על ההורים שלי. טוב, בדיוק אני לא יכול לזכור, אבל אני מבטיח לך שלא ראיתי את הסדרה הזאת. לא ראיתי. אבל ראיתי קטעים פה ושם עם הילדים שלי. חוץ מהקטעים שראיתי כשהקלטתי בעצם. אבל יש עוד קטעים מרשים. עוד קטעים של להציל מישהו, של להציל את העולם. אני אציל את העולם, את שלום. איך הלכו ההקלטות לסדרה? נהנית להקליט ואיך זה הלך? איך הלכו ההקלטות? פשוט מאוד. מגיע לאולפן, מחכה לתור שלכם, נכנס, שם אוזניות מול מיקרופון, טקסט, ממול הבמאית מעבר לחלון, עם הטכנאי, טלוויזיה, מוניטור עם הסדרה, מריצים את הסדרה, ואז כשיש את הטקסט, אז הבמאית אומרת לך, עכשיו להגיד את הטקסט. אז לפעמים היינו שומעים את הדיבוב היפני, זאת אומרת את הקול של היפני או של האמריקאי, ואז רואים את זה פעם אחת, ופעם שנייה אני הייתי עושה את זה בעברית. אז אם אני לא טועה, בהתחלה היה קטע של למצוא את הצעקה הזאת, של הקמע. זה היה קטע שעבדנו עליו הרבה כדי להגיע למצב של קמע יפה. אני תמיד התבלבלתי כמה פעמים קמע, או קמע. פעם אחת או פעם... קמע. ואני זוכר שפעם ראשונה שעשיתי קמע, זה היה משהו כזה... קמע! ואורלי השתגעה, וואו, יופי, זה בדיוק, זה מה אנחנו צריכים, וואו, זה יותר טוב מהיפני. זהו, מצוין, לא צריכה יותר, אני שולחת את זה לאודישן. אז כמובן ככה, אתה יושב עם ההתנהלות, טלוויזיה, עם המוניטור, אתה רואה את הסדרה, טקסט, וצריך להלביש את זה בדיוק בחורים הנכונים. די טכני, אבל בתוך כל הטכניקה הזאת צריך להכניס את הרגש. שזה מה שחשוב לי בדרך כלל, להכניס רגש. מקווה שזה עבר. Don't stop, we're in luck now. Don't stop, there's so much to be found. We can't find... בחו"ל הסדרה עדיין ממשיכה להתעדכן, יוצאים סרטים חדשים ועכשיו גם סדרה חדשה. האם היית רוצה לחזור ולדבב אותה? מה שלא ידעתי, שאתם סרט וסדרה חדשה, לא ידעתי. 2 סרטים ועכשיו גם סדרה. ודאי הייתי רוצה. אבל איך עושים את זה? ננסה להחזיר יותר. איך לשכנע אותם? מה נעשה איזה עצומה? כמה אמרתם אנשים שמתעניינים כרגע אין מספר מדויק, אבל ננסה. אפשר לעשות איזה עצומה שכל מי שרוצה שזה, ואז נשלח להם. בטח, ודאי שהייתי רוצה. איזה שנה, שנתיים לדבר את דרגון בול. עכשיו אני אתקן את השם שלי, אבי מאיר במקום אבי מאור שנתן. כן, ודאי, בטח שהייתי רוצה. שמחה. and gray. When night never turns to day, don't you be afraid. בגלל שכבר הרבה זמן חיפשנו אותך ולא מצאנו, רק בגלל טעות אחת בשם שקוראים לך אבי מאיר ולא אבי מאור. ואם ניקח את העבר והיוד, יש פה הבדל כזה קטן של פסיק קטן. טעות, הם קראו, אני זוכר שראיתי את הטעות,
זה כבר היה מאוחר לתקן. זאת הייתה בתוך הזה, זה כבר רולר שמוכן, שכבר מסוגל. לא רוצים לתקן. ואני הבנתי שכמה שנים אחרי, עכשיו אנחנו 12 שנים, אנשים חיפשו, אבי מאור ולא מצאו. עכשיו שהבת שלי פרסמה איזשהו פוסט, איזשהו קטע של דרגנבול, והשמע זה אבא שלי, תכירו, אבי מאיר זה אבא שלי. אף אחד לא האמין לה. אז אנשים ביקשו טלפון שלי, בשביל לדבר איתי, לראות שזה נכון. אז פעם אחת ישב מאיזשהו מקום עם חברים, אבא, נו תעשה להם כמה שאני אאמין. אני רציתי כדי שאני שמעו את הכל, אז אני כבר... יחד ונפגוש בסכנות מבחר, בואו יחד ניצח. האם למרות הטעות כתיב הזאת עדיין הצליחו להגיע אליך מעריצים? א', מעריצים זה לא מילה שאני מכיר מהתחום הזה של דרגון בול זי, או סן גוקו, אבל מה שמאוד מפתיע, שבכלל לא חשבתי שמישהו מחפש את זה, או מישהו... חשבתי ילדים ראו את זה, גמרנו, נגמר, מה הסיפור, כמו כל הסדרות והפרקים. אבל מסתבר שבגלל מה שאמרנו קודם, בגלל השם, הטעות הקטנה בשם, מאור ולא מאיר, מסתבר שאנשים חיפשו ולא מצאו. ואחרי שהבת שלי פרסמה את הפוסט והתחילו להגיע לאנשים, אז פתאום קראו כל מיני חיבורים מאוד יפים, כמוכם, שאתם יש לכם את האתר הזה, ואתם באים לשאול שאלות, פתאום יש איזה רנסנס כזה, התעוררות, ריווייבל כזה של דברים שהיו לפני 15 שנים. ואחד הדברים היפים גם כן, בחורה בשם ורד, נכון? ורד, בחורה בשם ורד התקשרה אליי לפני כמה ימים, בחורה מאוד נחמדה. אמרה שהיא מעריצה של הסדרה, של הדמות, סן גוקו, ודיברנו, ממש דיברנו המון, היא סיפרה לי על החיים שלה, אמרה שהיא כותבת שירים, היא שלחה לי את השירים שלה, ואני חושב לכתוב לקרוא את השירים שלה, והיא רוצה יש לה סיפור חיים שהיא כתבה, והיא רוצה שאני אדבר את זה, אקרא את זה יחד איתה. אז הסיפור עם ורד מאוד מרגש, ואיתכם, ויש בחור בשם אלישי, שמעתם עליו? מכירים אותו? הוא בן 27 בכלל, הוא שף באיזה מסעדה, פתאום הוא התקשר אליי גם בעקבות הפוסט הזה של ג'סי יסמין, וסיפר לי שהוא שנים מחפש וזה, והוא התאהב בקול שלי, בגוון של הקול, ברגישות. אז מצד אחד הפסדתי את כל השנים האלה שאנשים חיפשו ולא מצאתי, מצד שני, הנה עכשיו, כולם באים, אנשים נחמדים, יש חיבורים יפים, נראה לי שעוד יהיו עוד חיבורים ועוד מפגשים יפים. זה משמח מאוד משמח. דינוזאור מסתתר, אצעד גם על גבו. עכשיו קצת שאלות מעריצים, אני עכשיו בדיוק באתר, מדפדף בשאלות של כולם ונבחר כמה. שנתחיל? שאלות של מעריצים. אוקיי, אז קרדיט קודם כל לגוטן סופר סייאן 4, ככה קוראים לו, ולקחתי את השאלה, מה ההרגשה לדבב דמות שכל פרק חושבת רק על אוכל? האמת שזה חלק מהקטעים הכי מצחיקים בדיבור, שכל הזמן הם צוחקים על זה, כמה אתה אוכל. האמת שזה גורם לתיאבון, הקטע הזה. קטע טוב זה היה. עוד אחד בשם רועי, פעמיים רועי נראה לי. והוא שואל, הנה, אתה מודע לכך שעדיין יש אלפי ילדים שאוהבים את הסדרה דרגון בול ומעריכים אותך מאוד על כך שדיבבת שם את הדמות הראשית. מה אתה חושב על זה? קודם כל לא הייתי מודע לזה, אני עדיין לא מודע לזה. האמת שלפעמים היו באים אליי לבית הכנסת, אתם יודעים שאני חזן היום, כן? שליח ציבור בבית כנסת, קורא בתורה. היו באים אליי כל מיני ילדים, אמרו, שמענו שאתה מדבר בדרגון בול זי. ממש חבר'ה שהיו בצבא כבר. בוא, תעשה לנו כמה, תעשה כמה. חשבתי שהאמת שזה מאוד בשוליים. עכשיו אני רואה שבאמת הרבה אוהבים את זה. זה מאוד מרגש, יפה. עוד שאלות של מעריצים, יש? עוד שאלות. יאללה.
שואל, איך היה לשחק בסדרה עם כל כך הרבה צעקות? קלטת את העניין, האמת, זה אחד מהדברים הכי קשים. והיו פרקים שרק צעקות. אתה היית צריך לצרוח, הייתי יוצא עם גרון גמור, 3 שעות רק צעקות. קמע ומה, וסופרסאי 4 ו10 ו8. צודק, זה היה די קשה. היית רוצה שדרגון בול יחזור לטלוויזיה בישראל? עדיין. יש לך איזה דרך לעשות את זה? אני חושב שאם דרגון בול יחזור עכשיו, בטח יחזור בתשובה. מחזיק גמרא ביד, תהילים. בטח כמובן מאוד הייתי רוצה, מכמה בחינות. א', עכשיו אני אתקן את השם שלי, אני אכתוב אבי מאיר ולא מאור. אבי מאיר וענור שזה השם שלי. ואז אולי יותר אנשים יגיעו אליי, כדי שיוכל להתרגש מהעניין. ודאי, אמרנו, בואו נעשה איזה עצומה. אבל אני רוצה להגיד לכם מה מרגש אותי באמת היום. אחרי שאני חזרתי בתשובה, אני אדם דתי, שאמרנו מצוות היום, כמו שאמרנו חזן, הוא מלמד ילדים בבר מצווה, מכין ילדים לקריאה בתורה. וזה הדבר שהכי מרגש אותי. אני יכול לשבת עם תלמיד, 2, 3, 4, שמגיע בהתחלה ולא יודע כלום, אחרי 3, 4 חודשים יוצא ילד שיודע לקרוא בתורה, שיודע לקרוא תהילים, שיודע לקרוא דברים, עם ביטחון. זה מרגש אותי. אולי זה לקחתי מדרגון בול, מסן גוקו, איך שהוא באמת הבן שלו, איך שהוא הדריך אנשים אחרים, אם אתם זוכרים. גוהן, אתה שומע אותי? אני מדבר אליך מעולם הנשמות. סלו יריב חזק, אבל דמם של לוחמי הסאי הגדולים זורם בעורקיך, גוהן צ'אן. אתה מסוגל להשתמש בגל הקמע ולנצח. עשה זאת, גוהן. הניצחון בידיים שלך. גוהן!